לפני 70 שנה ויום נולדה בבית החולים הלל יפה שבחדרה אישה מיוחדת במינה. אישה של אהבה אינסופית, חוכמה, תבונה, נתינה ללא גבולות וכוח פנימי שמאיר את דרכה ואת דרכנו. עם שמש בכיסים. אף אחד לא ידע אז שהיא תגדל להיות אישה אהובה, אמא מסורה, סבתא מעוררת השראה, חברה ואחות טובה. כל כך נדיר כאן, עיר מגניבה בתוך החול. היום אנחנו כאן כדי לחגוג איתה ולהיזכר ברגעים בלתי נשכחים שיצרה עבור כולנו. אז חנה, לפני שמתחילים, שלא תפספסי את התחזית למחר. ערב טוב לכם, עדכון תחזית מיוחד, חנה בחובר חוגגת יום הולדת 70. חנה, אני יודע שאת מאוד אוהבת מזג אוויר, אנחנו החזאים תמיד נוטים לאחל שתמיד תזרח עלייך השמש ושלא ירדוף אחרייך איזשהו ענן כזה של גשם. הרבה בריאות, אושר, מזג אוויר מצוין, אוהב אותך ממני ומכל משפחת חדשות 13. בנוף הבתים הישנים. חנה גדלה בשכונת קריית אליעזר שבחיפה, ממש צמוד לאצטדיון העירוני, בבית חם ואוהב. משלב מאוד כאן בקריית אליעזר. קריית אליעזר, מבחינתי, זה בית מקדש. עם אמא ברוריה, אבא אליהו ואחותה הקטנה עדי. הילדות בקריית אליעזר הייתה מלאה בהנאה, בכיף, בחברויות שנמשכות אפילו עד היום, ובהרבה רגעים שנשארו בלב. הנה, הם באים, השדים הירוקים, צעק! אשר היה בורח. היופי של חנה היה מיוחד במינו, ולא היה אדם אחד שיכול היה להתעלם ממנו. אפילו סילביה, אמו של עדי ברקן, הצלם המפורסם, דאגה שתמונות של חנה יוצגו בחלון הראווה של הסטודיו שלה. חנה הייתה ילדה טובה שאכלה הכי יפה, ואפילו קראו לילדי השכנים לראות וללמוד ממנה איך אוכלים ואיך מתנהגים. אגב, תמיד שהיו מגיעים אורחים למשפחה והיו מביאים איתם בונבוניירות, הם חוסלו. לא ברור איך, אבל שווה לשאול את חנה ועדי, אולי הן ידעו. ואיך אפשר בלי להזכיר את פרדס חנה, שהייתה לבית שני של חנה בילדותה. בכל חופשה, חנה ועדי היו מבלות שם עם סבתא גרוניה וסבא ירחמיאל, ועם הדודים עמוס ועוזי בין הפרדסים, המטעים והקרמים של המושבה היפה. חנה ועדי היו עוזרות למשפחה בעבודות החקלאות, ונהנו תמיד מיחס חם ואוהב בכל ביקור. מרוב שהייתה מחוברת למקום, דאגה חנה גם כשהייתה אמא צעירה להביא את בעלה וילדיה לשהות ממושכת בפרדס חנה בזמן מלחמת המפרץ, ולהתענג בכל ארוחת ערב עם ביצה קלה, מעשה ידיה של שרלה. את הנסיעות המשפחתיות נהגה חנה לעשות בילדותה באמצעות אופנוע סירה. כן, היה דבר כזה פעם. וכשירד גשם, ההורים דאגו לעטוף היטב את חנה ועדי שישבו בסירה. הנסיעות היו הרבה יותר מרק דרך להגיע ממקום למקום, אלא חוויות שנחרטו עמוק בזיכרון. לאחר שסיימה את לימודיה בתיכון בהצלחה רבה, לצד כוכב עולה בתחילת דרכו, האב אליהו דאג שתשרת קרוב לבית, ברפאל, כל יום בבית, תענוג. מיד לאחר סיום השירות הצבאי, החלה חנה לעבוד בקבלה של מלון דן כרמל, שבאותם ימים אירח לביקור היסטורי את נשיא מצרים אנואר הסאדאת. כנראה שהתפוח לא נפל רחוק מהעץ. 30 שנה לאחר מכן, אלעד ירש מחנה את השירותיות, ועבד גם הוא ברשת בתי המלון דן בחיפה. באותה תקופה, הגיעה נקודה משמעותית מאוד בחייה. חנה הכירה את נחום הודות לשידוך של אורי, בסיפור שסופר וסופר וסופר, ואל תופתעו אם עוד יסופר. בנובמבר 1978 נישאו חנה ונחום בבית הכנסת הגדול בחיפה. ולא נתתי לאיש לדעת, את היית אהבת נעוריי. לאחר שפרשה בשיא מתחום המלונאות, החלה חנה ללמוד לימודי החיות. באותם ימים עברו חנה ונחום לגור בצ'רניחובסקי 24 בקרמל צרפתי. השכנות בצ'רניחובסקי הפכו לחברות לחיים, והסופר השכונתי היה מקום בילוי מועדף. שם הייתה פוגשת את רינגו, האיש והשעונים.
בכרמל צרפתי הגיחו לעולם עמית ואלעד, שהפכו את הבית למשפחה שלמה ומלאה באהבה והרבה צחוקים. חנה עבדה שנים כאחות בבית החולים הגריאטרי כרמל, עבודה קשה ומשמעותית הדורשת סבלנות רבה, מסירות, אכפתיות, רגישות כלפי המטופלים הקשישים, ויכולת לעבוד בצוות עם אנשי הצוות הרפואי. לצד העבודה והמשפחה היו גם חברויות עמוקות שנמשכות עד היום, טיולים ברחבי הארץ עם החברים מחוג אמצע הדרך, שכללו בדיחות של קדוש, הסברים של ניסן, ונפילה אחת כואבת במיוחד של יוסי אביעד. עד היום חנה בקשר טוב עם חלק מחברי החוג, והם דואגים להיפגש מדי פעם בבתי קפה, פיקניקים וטיולים. סוף סוף לחייך, בגיל 58 הפכה חנה לסבתא בפעם הראשונה. תואר שממלא את חייה בהרבה רגעים של אושר, נחת, שמחה, סינג'ורים, בייביסיטר והכנת בולונז. אז חנה ליקרה שלנו, 70 שנים של חיים עשירים, אהבה גדולה, משפחה, חברים ועשייה. אבא שלך משהו טעים, אנחנו מאחלים לך עוד שנים של שמחה, בריאות ואושר. תודה על כל מה שאת בשבילנו. ורגע חנה, כמעט שכחתי. כמובן, התחזית למחר. שלום חנה, יום הולדת שמח, יום הולדת 70, לא צחוק. הבנתי שהתחזית מבחינתך זה הכותרת הכי חשובה במהדורה, אז אני כמובן מאוד התרגשתי לשמוע את זה. הבנתי שגם אלעד ועמית מבחינתם עכשיו מתחילים לרדוף אחרי גשמים וסופות, וזה הכל בזכותך, אז זה פשוט נהדר לשמוע. הרבה מזל טוב גם ממני, גם מהחבר'ה כאן בחדשות 12, יום הולדת שמח. שהשיר זיכרון של שמחה מבורך היום, יש לך יד ללטף את ראשך. ומשהו אחרון חנה, מכיוון שלמדת איך לעבוד עם ChatGPT, ביקשנו ממנו גם לברך אותך, אבל בדרכו שלו.